אז שלום לכולם, אני שי ביבורסקי בפייסבוק ובשי דשא, אני דוקטורנט לקריפטוגרפיה קוונטית באוניברסיטה העברית, ובגדול עשיתי את ההרצאה הזאת כדי לשתף אנשים במה אני עושה במחקר שלי, ומה יושב בבסיס של התחום שלי. לפני שאני אתחיל אני אגיד כמה דברים, קודם כל, התבקשתי להזכיר לכם למלא משובים. צריך להיות קישור למילוי משוב, ואני אשמח אם תוכלו למלא את המשובים, גם כדי שאני אדע איך הייתי, וגם כדי שהחבר'ה באייקון ידעו איך הפורמט הזה עובד. דבר שני שאני אגיד שזאת הפעם הראשונה אי פעם שאני מעביר הרצאה בזום, אז אני בעצמי מתרגל לפורמט הזה תוך כדי שאני עומד פה מולכם. וזאת הרצאה שהיא קצת יותר טכנית ומאתגרת, כי אני באמת רוצה שתבינו איך הדברים האלה עובדים, ולא רק תשמעו עליהם, אלא באמת שקצת תרגישו אותם, ולצורך העניין הזה, זה הרבה יותר קשה לעשות את זה כשאין לי את האפשרות לעשות אתכם את הסיבוב אינטראקציה הזה של הבנתם, לא הבנתם, מה בדיוק אני אסביר, מה זה, אז הפורמט הזה קצת מגביל אותי, והחלטתי בכל זאת כן לנסות ולאתגר אתכם ולהראות לכם את את היופי של זה, גם אם זה כן קצת טכני לפעמים. אני מבקש מכם שתשאלו בצ'אט שאלות שעולות לכם לראש, דברים שלא ברורים, וכל כמה זמן בנקודות שנראות לי הגיוניות לזה, אני אעצור ושאל אם יש שאלות, ויעבירו אליי את השאלות שנשאלו הרבה, שנראות הכי מעניינות והכי רלוונטיות, ואני אנסה לענות עליהן בזמן אמת, ואני כולי תקווה שהפורמט הזה יעבוד, ואני אצליח באמת להראות לכם עד כמה הדברים שאני יכול להראות לכם הם יפים ומגניבים ופורצי דרך. ועם כל זאת, אז בואו נתחיל. אז השאלה הראשונה שאני הייתי רוצה לשאול אתכם, אם הייתי יכול לראות אתכם, זה מה זה בכלל קריפטוגרפיה? אני פה אעשה קצת cut the middleman ואני אגיד את מה שאני שומע כשאני שואל מה זה קריפטוגרפיה, תמיד התשובה שאני שומע לעניין הזה היא עצפנה. אז אני רוצה להגיד שקריפטוגרפיה זה לא רק עצפנה, ממש ממש לא. קריפטוגרפיה מבחינתי, ומבחינת הרבה אנשים זה מה שנקרא lemons to lemonade. מה זה אומר? זה אומר לקחת את העובדה שמשהו קשה, או בלתי אפשרי, ולהשתמש בזה כיתרון. זאת בעצם האמנות של לקחת בעיות קשות ולנצל לטובתנו את הקושי שלהם. אנחנו נראה כמה דוגמאות לזה, אבל לפני שנראה את העיקרון הזה בפעולה, אני רק רוצה להביא כמה דוגמאות לדברים שעושים בעזרת קריפטוגרפיה שהם לא רק להצפין. הדוגמה הכי פשוטה, הכי ידועה, זה מה שנקרא חתימה דיגיטלית. זה לא קשור להצפנה כמעט בכלל. המטרה של הדבר הזה היא לא לקחת איזשהו טקסט ולהפוך אותו למשהו שמאזין לא יכול להבין, ורק מי שיודע את המפתח יכול לפתוח ולהבין. המטרה פה היא פשוט שאם אתם רואים טקסט, אז אני יכול לתת לכם אינפורמציה שבעזרתה אתם תדעו שאני באמת כתבתי את הטקסט הזה. במילים אחרות, לחתום עליו. זה בעצם איזושהי דרך בשבילי לחשב מתוך הטקסט שאני מעביר לכם איזשהו חתימה, איזושהי מחרוזת של ביטים. תכף נגיד בדיוק גם מה זה מחרוזת של ביטים. אבל איזשהו מאפיין ייחודי שלי מאוד קל לחשב, אבל אני עושה זה בעזרת סוד שבלעדיו זה בלתי אפשרי לחשב את החתימה הזאת. אבל כולכם יכולים, אם אני נותן לכם את הטקסט ואת החתימה, באמת לוודא שזאת החתימה שאמורה להיות. זה משהו מאוד עדין ויפה כזה, יש לכם מספיק מידע כדי לוודא חתימות, אבל לא כדי ליצור חתימות משלכם. עכשיו, כל פעם שאתם גולשים ואתם רואים את הסימן הזה של המנעול, של הגלישה המובטחת, זה אומר הרבה דברים, זה אומר שהתקשורת שלכם מוצפנת, אבל זה בין היתר גם אומר שהאתר שאתם מתקשרים איתו, אז
בעצם אתם באופן מסוים וידאתם את החתימה שלו. זה לא רק שהתקשורת ביניכם מוצפנת, אלא שגם התבצע תהליך שבו האתר יתבקש לחתום כדי להוכיח שזה באמת הוא ולא איזה אתר שמתחזה אליו. עכשיו, קריפטוגרפיה שואלת איך אפשר לעשות דברים כאלה למשל. עוד דוגמה נחמדה זה מה שנקרא בעיית המיליונרים של יאו. בבעיית המיליונרים יש לנו 2 או 5 או 100 מיליונרים שרוצים להחליט מי מהם יותר עשיר. עכשיו תגידו מה הבעיה, כל אחד יגיד כמה כסף יש לו, ואז נראה להם יש הכי הרבה כסף. הטריק הוא שהם לא רוצים לגלות אחד לשני כמה כסף יש להם. הם רוצים איכשהו להבין למי מהם יש הכי הרבה כסף, מבלי שאף אחד לומד שום דבר על כמה כסף יש לאנשים האחרים, חוץ מזה שהם יודעים שאין, או שיש להם או שאין להם הכי הרבה כסף. אוי, רגע, חצתי על משהו לא טוב. אוקיי, עכשיו הכל בסדר. וזה, הפתרון של הבעיה הזאת הוא לא פשוט, אבל הוא אפשרי. קריפטוגרפיה יודעת לעשות את זה, וזה בעצם מקרה פרטי של מה שנקרא חישוב מובטח רב משתתפים. איך אנחנו כולנו יכולים לבצע איזשהו חישוב שכולנו יודעים מה החישוב, כל אחד מכניס נתונים אחרים לתוך החישוב, וכולנו מגיעים את התוצאה, בלי שאנחנו, אף אחד יודע מה בן אדם אחר הכניס לתוך החישוב. דוגמה הרבה יותר גדולה זה מה שנקרא חישוב על מידע מוצפן, או הצפנה הומומורפית, והסיטואציה שבדרך כלל מתארים אותה זה אם אני רוצה עכשיו לבצע חישובים, לא על המחשב החלש שלי, אלא על איזשהו מחשב על. אבל אני לא רוצה שהמחשב על ידע את הנתונים שלי. אז הצפנה הומומורפית בעצם מאפשרת לי להצפין את המידע ולשלוח את המידע המוצפן לבן אדם שיש לו את המחשב החזק, והוא יכול לקחת את המידע המוצפן שלי ולבצע את החישוב ככה שבסוף יש את ההצפנה של התוצאה של החישוב, שאני אוכל אחרי זה בחזרה לקחת ולפענח, כי אני עשיתי את ההצפנה אז אני יודע איך לפענח, מבלי שהוא בשום שלב ידע מה הנתונים שלי, הוא ידע מה החישוב, הוא ידע איזה פונקציה הוא מחשב, אבל הוא לא ידע בשום שלב מה זה X, ולא מה זה F של X. אוקיי, אז אלה היו כמה דוגמאות. הבעיה הזאת בעצם, היא קשורה לבעיה הקודמת, כי אפשר לחשוב על זה שכאילו כל המיליונרים שולחים לגוגל את ההצפנה של כמה כסף יש להם, והוא מחזיר להם למי יש הכי הרבה כסף, האמת היא שהדבר הזה, הצפנה ההומורפית, הוא נחשב לסוג של הולי גרייל של קריפטוגרפיה. אפשר לבנות, אם יודעים לעשות את זה, אז אפשר מזה לעשות כמעט כל סוג של מה שנקרא פרימיטיב קריפטוגרפי שקיים. אז אלה היו כמה דוגמאות שפשוט סיפרתי לכם איזה קסמים אנחנו יודעים לעשות בלי באמת להסביר איך הם עובדים. אז בואו נראה דוגמה להצפנה מאוד מאוד פשוטה בכל זאת. יש לנו את מה שנקרא הצופן הקיסרי. הצופן הקיסרי זה הצופן הכי קל שאפשר להעלות על הדעת, הוא לוקח איזשהו אות ומזיז אותה כמה מקומות באלף בית, אז פה נגיד עשיתי דוגמה שאנחנו לוקחים אות ולוקחים אותה לשלוש אותיות ימינה, אז Hello World הופך לדבר הזה, חורזרקוג, ואפשר בעצם, לכאורה מי שלא יודע את המפתח, מי שלא יודע כמה, מי שלא יודע כמה אותיות צריך לזוז קדימה, לא יכול להבין מה כתוב שם. אני יכול לשאול אתכם עד כמה הצופן הזה חזק, והתשובה היא שהוא ממש ממש לא, בגלל שבעזרת ממש מעט ניסוי ותהייה, אפשר להבין בדיוק מה היה הצופן וכל מיני שיטות, והצופן הזה הוא פשוט גרוע מכל מיני סיבות, אבל זה פשוט הדוגמה ההיסטורית הראשונה לאיך היינו מצפינים דברים. עכשיו, למה הצופן הזה לא טוב? אפשר לייחס את זה לאיזשהו עקרון בסיסי בהצפנה שנקרא עקרון קרחוף, שאני מתנצל שכחתי לעשות אנימציות בשקף הזה. קרחוף הוא היה מתמטיקאי בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, שחשב על הדרך שבה מעבירים הודעות מוצפנות ממקום למקום, והוא שם לב שהבטיחות של ההצפנה תמיד תלויה בזה ש הצד השני לא יודע איך אנחנו מצפינים. כל הדרכים שבהם אנחנו מצפינים, אם לצד השני הייתה את המכונה, הוא היה יודע מה השיטה שלנו להצפין, הוא היה יכול גם לפצח את כל הספנים שלנו, והוא אמר, לא. שיטה של הספנה צריכה להיות כזאת, שגם אם המאזין יודע בדיוק איך אתם מצפינים, הוא לא יכול לפענח את ההצפנה.
ופה נשאלת שאלה טובה, איך לכל האורחות מגיעים לכזה דבר? אז אני רוצה להראות לכם את השיטה הכי בסיסית לעשות את זה, ואז אני אעצור לשאול שאלות לפני שנתקדם, ולפני זה צריך לדבר על נקודה טכנית קטנה של איך בכלל מייצגים מידע במחשב. כי אנחנו הולכים לראות בידיים לאורך ההרצאה, עבודה עם הרבה אפסים ואחדים. אנחנו בעצם נניח שכל המידע שאנחנו מעבירים למקום מקום הוא רק באפסים ואחדים, ובעצם זה מספיק, כי ברגע שאנחנו יודעים, יכולים להעביר מסרים של אפסים ואחדים, אנחנו יכולים לתרגם כל מסר אחר לכזה דבר. למשל, אני יכול להתאים לכל אות בשפה העברית איזושהי מחרוזת של 5 ביטים, למה 5? כי זה המינימום ההכרחי כדי שיהיה לנו מספיק מחרוזות שונות לכל האותיות באלף בית. ואז פשוט אני אוכל לתרגם מה נשמע נגיד ייראה ככה. אז למעשה מספיק לי להיות מסוגל לדבר רק על מסרים שמורכבים מאפסים ואחדים, כי בעזרת אפסים ואחדים אפשר לקודד כל דבר אחר בקלות. וזה בעצם יהיה הנחת עבודה שלנו לאורך כל ההרצאה, כל מה שאנחנו מדבר איתו יהיה מחוזו של אפסים ואחדים. אוקיי, יש שאלות בשלב הזה? היי שי, כרגע עדיין אין שאלות, אז ננצל באמת את ההזדמנות להזכיר שבכל רגע נתון אפשר לשלוח שאלות בתיבת השאלות שמתחת לסרטון. אוקיי, טוב, תודה. אוקיי, אז עכשיו נעבור למשהו קצת יותר מאתגר ואני בטוח שיהיו שאלות. אני אדבר על משהו שנקרא פעולת קסור. פעולת קסור זה פעולה שלוקחת 2 ביטים, אגב לא אמרתי את זה, ביט זה בסך הכל מספר שהוא או 0 או 1. פעולת קסור זה פעולה שלוקחת 2 ביטים ומחזירה ביט. אם היא מקבלת 0 ו-0 היא מחזירה 0, אם היא מקבלת 1 ו-1 היא מחזירה 0. אם היא מקבלת 0 או 1 או 1 או 0 היא מחזירה 1. למה קוראים לה קסור או XOR? זה בעצם קיצור של exclusive OR. מה זה אומר? אם אחד מהביטים הוא 1, אז תגיד לי 1. אבל אם זה לא נכון, שאחד מהביטים הוא 1, אז תחזיר לי 0. אז אני רוצה שאו שהביט הזה יהיה 1, או שהביט הזה יהיה 1, שזה האור כאן, אבל לא רוצה ששניהם יהיו 1. זה האקסקלוסיב הזה. אז זו דרך אחרת לחשוב על זה. אני חושב שבהקשר שלנו יותר לחשוב על זה, יותר נוח לחשוב על זה ככה. הביט הימני אומר לנו אם להפוך את הביט השמאלי. מה זה אומר להפוך? להפוך זה אם הוא 0, להפוך אותו ל-1, ואם 1 אז להפוך אותו ל-0. אז פה אנחנו רואים שיש לנו 0, 0 והחלטנו לא להפוך אותו, אז נשארנו עם 0. צד שני, יכול להיות שיש לנו 1 והחלטנו כן להפוך אותו, אז נשארנו עם 0. ופה יש לנו 0 והחלטנו כן להפוך אותו, אז יצא לנו 1, או יש לנו 1 והחלטנו לא להפוך אותו, אז יצא לנו 1. ועכשיו אפשר להגיד, אוקיי, לא רק בין 2 ביטים, אלא בין 2 מחרוזות של ביטים, וזה פשוט 1-1. האחדים פה אומרים לנו איפה להפוך את הביטים כאן. אני אהפוך את הביט הראשון והשני, את השלישי אני לא, כי הוא 0, אבל אני כן אהפוך את הרביעי. אז אם אנחנו נשווה בין זה לבין זה, אנחנו באמת רואים שהביט הראשון והשני והרביעי התהפכו, והביט השלישי נראה אותו דבר. עכשיו, מכאן רואים שאם אני עושה קסור פעמיים עם אותו דבר, אז בעצם לא עשיתי כלום. למה? כי הפכתי איזה שהם ביטים, ואז הפכתי בחזרה את אותם הביטים. אבל גם עשיתי פה את החישוב המפורש. אני לוקח את המחרוזת 0110 ועושה לה קסור עם המחרוזת הזאת, ואז לתוצאה אני עושה קסור עם המחרוזת הזאת. אז זה, אם תחשבו את זה, אתם תראו שזה יוצא הדבר הזה, ואם אני אעשה עוד פעם את הקסור, זה יצא הדבר הזה. אז זה מה שנקרא פעולת קסור, וזה יהיה בעצם הבסיס של כל מה שאנחנו עושים היום. עכשיו, דרך אחרת, יותר נחמדה לחשוב על פעולת קסור, זה על שחור ולבן. ובעצם להגיד שוב, שאם אני לוקח לבן ולבן, או שחור ושחור, יוצא לי לבן, אני לוקח לבן שחור או שחור ולבן, אז יוצא לי שחור, והדגמתי את זה פה עם התמונה הקטנה הזאת, שאנחנו רואים שפה יש לי פיקסל שחור ופה יש לי פיקסל שחור, אז התוצאה היא פיקסל לבן, ופה יש לי פיקסל שחור ופיקסל לבן, אז התוצאה היא פיקסל שחור, וכן הלאה. אז זה בעצם דרך ויזואלית לתאר את אותו רעיון מתמטי. אז זה היה הבילדינג בלוק הראשון שלנו. הבילדינג בלוק השני שלנו הוא אקראיות. עכשיו, מחרוזת אקראית מבחינתי, זה מחרוזת שאני
קובע על ידי זה שאני מטיל מטבע הרבה פעמים. יש לי מטבע הוגן שבצד אחד רשום 0, ובצד שני רשום 1, ואני מטיל אותו וכל פעם רושם את התוצאה. עכשיו, מה שמעניין במחרוזת שהיא אקראית, זה שאי אפשר ללמוד ממנה כלום, היא לא מכילה שום אינפורמציה. אם אני אעשה את המחרוזת שנראית כמו קידוד של איזשהו משפט בשפה העברית, לפי הקידוד שהראיתי לפני כמה שקפים, אז היא תראה מאוד מאוד לא אקראית. מאוד קל להבדיל בין מחרוזת שמייצגת את זה, לבין מחרוזת שנבחרה על ידי הטלות מטבע. עכשיו, מה שמעניין ומה שמאוד חשוב, זה שאם אני לוקח איזושהי מחרוזת, אפילו מחרוזת שמקודדת איזשהו מסר, כמו נתקוף מחר ושתיים בלילה, ואז אני עושה לקסור עם איזושהי מחרוזת אקראית, כלומר, אני מטיל מטבע על כל ביט וביט במחרוזת שלי, כדי להחליט אם להפוך אותו או לא, אז המחרוזת שיוצאת היא גם נראית אקראית, ועוד מעט אנחנו נראה הדגמה ויזואלית של זה. אם עכשיו זה נראה לכם קצת מוזר, אז איזושהי הדגמה ויזואלית שתבוא עוד שקף או שתיים, תגרום לזה להיראות לדעתי הרבה יותר אינטואיטיבי. עכשיו, זה דרך מאוד מעניינת, כי זה מאפשר לי לקחת איזושהי מחרוזת שיש בה מידע, את המסר שלי, ולגרום לה להיראות כאילו אין בה שום מידע, כאילו היא נראית אקראית. אבל מי שיודע את התוצאות של הטלת מטבע שלי, ויודע להפוך בחזרה את הביטים שלי, אז הוא יודע לשחזר מזה בחזרה את המסר המקורי שלי. ועל זה מבוססת השיטה הכי בסיסית של הצפנה, שהיא באמת בטוחה, שזה מה שנקרא מחברת חד פעמית. לפני שאני אכנס לזה, אני רק רוצה לשאול אם היו שאלות על זה, או שכל זה ברור. היו כמה שאלות שהצטברו בינתיים. שאלה הראשונה מדברת על הדבר הבא. כשאתה אומר שהצפנה ההומומורפית היא הגביע הקדוש, זה בגלל שעדיין לא הצליחו לממש אותה? שאלה של אפרת. אוקיי, אז ברמה התיאורטית יש בניות, יש מימושים, הבעיה עם המימושים כרגע של הצפנה ההומומורפית היא שהם נורא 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 איטיים ולא יעילים. יש עם זה כל מיני התקדמויות, אבל אנחנו לא יודעים לעשות הצפנה הומומורפית באופן שאם עכשיו אנחנו ניקח את הצפנה הומומורפית הקיימת ונשתמש בבניות הקיימות כדי לבנות ממנה את כל הפרימיטיבים הקריפטוגרפיים האחרים, כמו חתימות והצפנות ולא יודע מה, אז זה יהיה נורא נורא איטי. אין לנו שום דרך באמת יעילה לעשות את זה, וכל הדרכים הן נורא כבדות. וברמה התיאורטית הבניות קיימות. ויש שאלות שקשורות לנושא של הקסורים והביטים? כן, יש פה שאלה לגבי העניין של הקסור. Okay. שאלה של גיל, הבנתי את הנקודה הראשונה של הקסור, אבל עם הפעולות הלכתי לאיבוד. כלומר, הנקודה הראשונה היא הפעולה. כלומר, הרעיון הוא שאני לוקח שתי מחרוזות, והפעולת קסור ביניהם זה לבחור, לקחת נגיד את המחרוזת הזאת, ולהגיד, אוקיי, היא אומרת לי איזה ביטים אני הולך להפוך. זה פשוט שים לב שאני, בעצם אני פירקתי את זה, ולעשות את זה אחד-אחד. כלומר, יש פה אפס ופה אחד, אז הביט הראשון של התוצאה יהיה אפס קסור אחד, שזה אחד. ובביט השני פה הוא אחד ופה אחד, אז התוצאה יהיה אחד קסור אחד, שהוא אפס, וכו וכו. אז בעצם הפעולה היא מוגדרת ביט-ביט, ואיך היא מוגדרת רק בין שתי ביטים ולא בין שתי מחוזות, זה פשוט אפשר להבין את ההיגיון שזה אקסקלוסיב אור, אפשר להבין את ההיגיון שזה אחד הביטים אומר לך אם להפוך את השני, או שאפשר פשוט לזכור בעל פה שאלה החוקים. זה שלוש גישות שקולות לחלוטין. זהו עם השאלות בנושא הזה, של הקסור. סבבה. שאלות יותר כלליות, אני אתייחס אליהן בסוף, אני לא מתעלם. אוקיי, אז דיברנו על אקראיות, ועכשיו נדבר על שיטה שנקראת המחרוזת החד פעמית. פה תהיה דוגמה קצת פחות ברורה, ואחרי זה תהיה דוגמה שלדעתי ממחישה מאוד מאוד יפה את העניין. אז הרעיון הוא שיש מחרוזת בשם פאד, one time pad זה נקרא, ששנינו יודעים ואף אחד אחר לא, ופה אני נתתי את הדוגמה, כאן זה יהיה הצד שרוצה לשלוח מסר מוצפן, וכאן זה יהיה הצד שרוצה לקבל אותו. אז יש מחרוזת ששנינו יודעים ואף אחד אחר לא, זה הסוד המשותף שלנו. ואני רוצה לשלוח איזושהי הודעה. ההודעה שלי 1-0-1-0-1-0-1 פה בדוגמה הזאת. אז אני יכול לעשות כזה דבר. אני יכול להצפין את ההודעה בעזרת הפעולת קסור שלי.
אוקיי, ובוא נראה מה זה יוצא. זה פשוט 0 כסור 1 יוצא 1, 1 כסור 0 יוצא 1, 1 כסור 1 יוצא 0, וכו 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 וכו. אוקיי? עכשיו, אני לא שלחתי את הפד בשום שלב, אני לא שלחתי את ההודעה בשום שלב, הדבר היחיד ששלחתי זה את הצופן הזה. ואם איזשהו מאזין האזין לנו וראה את הצופן הזה, זה לא אומר לו כלום, מבחינתו זה נראה כמו מחברת אקראית, כמו מחרוזת אקראית. אבל בגלל שאתה יודע את הסוד, אתה יודע את פד, אתה פשוט יכול לחזור על הפעולה, לעשות, להפוך את כל הביטים שהפכתי בחזרה, ולקבל בחזרה את ההודעה שלי. הרעיון הוא, דרך נחמדה לחשוב על זה, זה להגיד שאנחנו נפגשנו מראש וקיבלנו בינינו. תשמע, בוא נטיל מטבעות, נקבל איזושהי מחוזת, כל מקום שיצא אחד, אז אם אי פעם תקבל ממני הודעה שנראית כמו ג'יבריש, אז שתדע שאלה המקומות שבהם הפכתי, ואז אתה תהפוך חזרה, ותוכל לקבל בחזרה את ההודעה שהתכוונתי לשלוח. ואם זה נראה לכם מבלבל, אני חושב שההדגמה פה, תעשה את זה פחות מבלבל. כי אנחנו נחזור לעניין, לדוגמה עם הפיקסלים השחורים והלבנים, ואנחנו נחשוב על המסר שלנו בתור איזושהי תמונה. עכשיו, הפד שלנו הוא אוסף אקראי של פיקסלים. התמונה הזאת באמת נוצרה על ידי זה שמישהו, לא אני, אמר למחשב, תעבור פיקסל פיקסל, ובהסתברות חצי תצבע אותו בשחור, ובהסתברות חצי תצבע אותו בלבן. עכשיו אנחנו עושים את הפעולה שלנו. אנחנו, בעצם אני עובר, התמונה הזאת נבנתה על ידי זה ששמתי את שתי התמונות האלה אחת על השנייה, ובכל מקום ששתי הפיקסלים היו באותו צבע, אז שמתי, כל מקום ששתי הפיקסלים היו באותו צבע, אז שמתי לבן, ובכל מקום שהם היו בצבעים שונים, אז שמתי שחור. ומה שאני רוצה שתשימו לב אליו זה שלמרות שבשביל מי שיודע את זה, הוא יכול לחלץ מכאן את ההודעה שלי, מי שלא יודע את זה, מי שרואה רק את זה, שזה הדבר היחיד שאנחנו שולחים בינינו, זה סתם נראה לו כמו ג'יבריש אקראי. וזה בעצם כל הרעיון, וזה מה שהופך את השיטת הצפנה הזאת לבטוחה. אין שום דרך בעולם, לא משנה עד כמה המחשב שלו חזק וקוונטי, לקחת את הדבר הזה ולשחזר ממנו את הדבר הזה. חייבים, חייבים לדעת את זה. אוקיי, מעולה, זה נשמע כאילו יש לנו פה שיטת הצפנה מושלמת, אבל למעשה היא מאוד בעייתית. והסיבה ללמה היא מאוד בעייתית בעצם מתחבאת בשם שלה, מחברת חד פעמית. ובשביל לראות את זה, בואו נחשוב שנייה מה קורה אם אנחנו משתמשים באותה מחברת פעמיים. אז בואו עכשיו אני רוצה לשלוח לך שני מסרים. אני רוצה לשלוח לך סנד קאש, ואני רוצה גם לשלוח לך את הסמיילי הזה, כי הוא חמוד. אבל יש לי רק פד אחד. אז אני אשתמש בו פעמיים. פעם אחת אני אקודד איתו את הסנד קאש ואקבל את הצופן הזה. פעם אחת אני אקח איתו את הסמיילי ואקודד את הצופן הזה. מאזין לא יודע את זה. לא יודע, זה וזה, כלומר, השתמשתי באותו פד פעמיים, אולי הייתי צריך לקודד את זה בצבעים, אבל זה וזה הם אותו הדבר. זה וזה הם מאוד שונים אחד מהשני, אבל אם אני עכשיו אקח את שתי אלה ועשה קסור ביניהם, אז אני אקבל את הדבר הזה. כי בעצם כשאני עושה קסור לזה ולזה, אז שיניתי אותם באותה הצורה, וזה פשוט יתבטל החוץ. זה יהיה אותו דבר, כמו פשוט לקחת את זה, ולעשות לו קסור עם זה. וזאת התוצאה של זה. אז בעצם ברגע שהשתמשתי באותו פד פעמיים, שחררתי לכם המון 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 מידע. ואז אם יש לכם כוח, אתם יכולים להסתכל על זה ולהגיד, זה אמור להיות סמיילי, להבין איך הסמיילי הזה בדיוק אמור להיראות, וברגע שאתם יודעים גם את הסמיילי וגם את זה, אתם יכולים על ידי פעולת קסור להבין מה זה היה, ואז ככה לשבור לחלוטין את הצופן, ואם אני אמשיך להשתמש בפד הזה, אז אתם תוכלו פשוט לקרוא את כל ההודעות שלי בלי שום בעיה. אוקיי. אז נדבר עכשיו על איך פותרים את הבעיה הזאת, אבל לפני זה בואו שוב נשמע שאלות. אוקיי. אופיר, שאלה של אופיר. שאלה של אופיר היא כזו, פעולת הקסור מזכירה פעולות במטריצות, זה קשור? כן, בואו אני אעשה פה קצת דחוף ז'רגון. למי שקצת מכיר מתמטיקה ואלגברה לינארית,
אז פעולת כסור זה בעצם פעולת חיבור במרחב וקטורי מעל מרחב הוקטורי, מעל מרחב וקטורי מעל השדה F2. בעצם אם תסתכל על השדה F2, שדה עם שתי איברים, תסתכל על פעולת חיבור שלו, זה בדיוק כסור. אם תיקח מעליו מרחב וקטורי N מימדי, אז זה בדיוק פעולת כסור בין, בין שתי וקטורים, ואני לא אגיד על זה יותר כלום, כי זה, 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 זה שרגון מקצועי מדי. אבל כן, זה בעצם, בעצם הפעולת כסור הזאת מתארת אלגברה לינארית מעל, מעל שדה עם שתי איברים, בעצם. יש עוד שאלות על זה? שאלה של שלומי. אם עוברים על כל הפדים האפשריים, לא מקבלים תשובה נכונה? אם עוברים על כל הפדים האפשריים, אז אתה תראה את כל המסרים האפשריים, אבל בוא נגיד שהצפנתי את הסמיילי, יש איזשהו פד שאם תשים אותו, אתה תראה סנט קש. ואם יש פד אחר, בעצם אתה תעבור על כל המסרים שאי פעם הייתי יכול לשלוח, ואין לך שום דרך לדעת איזה מהם באמת שלחתי. כולם סבירים באותה עמידה. אז כן, אתה תעבור דרך המסר הנכון, אבל אתה גם תעבור דרך כל מסר אפשרי אחר, ואתה לא יכול לדעת איזה מהם הוא זה ששלחתי. אז שאלה מאוד טובה. אוקיי, אז נמשיך. אז כמו שאמרנו, מחברת חד פעמית היא חד פעמית, שזאת בעיה. אם אנחנו רוצים לתקשר ככה, אז אנחנו כל הזמן צריכים לדאוג שיהיה לנו עוד ועוד מחברות. שזה כאב ראש עצום, כי אנחנו לא יכולים לשלוח אחד לשני מחברות באינטרנט, כי אז אם מישהו יאזין ויגלה את המחברת שלנו, אז הלך עלינו. אז יש צריכים להתגבר על זה. יש כל מיני שיטות לעשות שמספיק שיהיה לנו רק סוד אחד, ואז ממנו נוכל לייצר עוד ועוד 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 סודות, ככה שזה יהיה בטוח, במובן קצת יותר חלה של בטיחות. זה כבר לא נכון ש... אף אויב לא יוכל לשבור את זה, אבל זה כן נכון שזה יהיה קשה לשבור את זה. אפשר לעשות ככה שהכוחות החישובים שצריך בשביל לשבור את זה, הם מאוד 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 לא סבירים, אפילו שהחישוב שנדרש מאיתנו כדי להצפין ככה, הוא ממש מאוד מאוד כן סביר. ואני לא אכנס לאיך עושים את זה, זה קריפטוגרפיה קלאסית ולא קוונטית, אבל אני כן אגיד שבכל אחת ואחת מהשיטות האלה, העקב אכילס זה שצריך להסכים לפחות על מחרוזת סודית אחת. את הבעיה של איך להסכים על מחרוזת סודית אחת, עדיין צריך לפתור. ואיך עושים את זה? עושים את זה בעזרת קריפטוגרפיה. כלומר, יש לנו כל מיני לימונים, שאנחנו יכולים לעשות מהם את הלימונדה הזאת של לשתף סוד. לימון, בעגה המקצועית, זה מה שנקרא הנחה קריפטוגרפית. ההנחה שבעיה כלשהי, באופן מפורסם פירוק מספר לראשונים, זאת בעיה קשה. כלומר, אם אני לוקח שתי ראשוניים מאוד גדולים ומכפיל אותם, זה קל. זה קל לי למצוא שתי ראשוניים גדולים, וזה קל לי להכפיל אותם. אבל אם אני אתן לך אותם ואבקש ממך למצוא, אתן לך את המכפלה ואבקש לך למצוא מי הראשוניים, זה מאוד קשה לך לעשות את הפירוק הזה לגורמים. ויש כל מיני שיטות לעשות את זה. כל מיני שיטות לעשות חילוף סוד והצפנות, שתי השיטות הכי מפורסמות בעולם הם כנראה RSA ו-Diffie Hellman, אבל לכל אחד מהם יש איזושהי הנחה קריפטוגרפית שתלויה בשיטה, כלומר ההנחה שאיזושהי בעיה מתמטית אין שום דרך קלה לפתור אותה, ואיזושהי הנחה על הכוח החישובי של התוקף, שהוא לא מסוגל לפתור בעיות שהן קשות במובן הזה. עכשיו, אני מאוד מנפנף פה ידיים, אבל חשוב לי להדגיש שיש ניסוח מתמטי מדויק לכל הדברים האלה, אבל בסופו של דבר ההנחות האלה זה הנחות שאנחנו לא יודעים להוכיח מתמטית, אנחנו לא נדע להוכיח מתמטית, אנחנו פשוט מניחים שזה קשה כי אנחנו חייבים את ההנחות האלה. אבל האם אנחנו באמת חייבים את ההנחות האלה? האם יש איזושהי דרך להחליף סוד בלי שום הנחות? אז אני אשאיר אתכם עם השאלה הזאת, ועכשיו אני אשנה את הנושא לגמרי. לפני שאני אעשה את זה, אנחנו כן נחזור לזה מן הסתם. כן, אבל לפני שנעשה את זה, אז אני רק רוצה לוודא שאין עוד איזה שאין שאלות הבנה. ברגע זה עדיין אין שאלות בנושא. מצוין. אז בואו נעבור למחשבים קוונטיים, כדי לנהל דיון קצת יותר קליל. אז השאלה לקהל היא מה זה מחשב קוונטי, ושוב, זאת שאלה שאני קיוויתי שהקהל יענה עליה, אבל אני אענה עליה בשם הקהל, כי אני כבר... מכיר מה קהלים עונים על השאלה הזאת, ואנשים אומרים הרבה מאוד דברים מאוד
סייפיים כאלה, זה מחשב שיכול לחשב את כל הדברים בבת אחת, זה מחשב שמחשב הסתברותי, זה מחשב שהוא פשוט סופר סופר חזק, ששובר את כל הצפנות העולם וכאלה דברים, תשכחו מכל זה. זה בין לא מדויק ללא נכון. מחשב קוונטי זה כמו מחשב רגיל, רק שיש לו עוד טיפה יכולות, אוקיי? אנחנו מחליפים את הביט הרגיל שלנו במה שנקרא ביט קוונטי, או קיוביט. עכשיו, ביט יכול להיות 0 או 1, גם קיוביט יכול להיות 0 או 1. ובשביל לזכור שאנחנו מדברים פה על ביטים קוונטיים ולא קלאסיים, אז אנחנו נרשום את ה-0 ו-1 בתוך הסוגריים המצחיקים האלה. מה שמיוחד לקיוביטים, שלא קיים בביטים רגילים, זה שהוא יכול להיות גם באמצע. באיזשהו מצב שהוא כזה באמצע הדרך בין 0 ל-1, שכאן זה מצויר ככה. המעגל הזה זה איזשהו מעגל שהוא ברדיוס 1, פה נמצא המצב 0 ופה המצב 1, שהם מונחים זה לזה, ומצב קוונטי שהוא במה שנקרא, אם אתם מכירים את הבאזוורד, סופר פוזיציה, הוא כזה שנמצא איפשהו באמצע. עכשיו, זה שהרדיוס הוא 1 בעצם אומר לנו שממשפט פיתגורס, שהמספר הזה בריבוע ועוד המספר הזה בריבוע חייב להיות שווה ל-1. ועכשיו אנחנו רוצים להבין מה המשמעות של המספרים האלה. מה זה אומר שהקיוביט שלי הוא איפשהו באמצע. אז זה בעצם מדבר על מה שנקרא במדידה. אז עכשיו אנחנו קראנו לדברים האלה 0 ו-1, אבל אני לא רוצה לקרוא להם 0 ו-1, אני רוצה לקרוא להם ימינה ולמעלה. כי אתם תראו למה. זה הולך להסתבך. אוקיי? אז מצב שלנו יכול להיות למעלה, והוא יכול להיות ימינה, הוא גם יכול להיות איפשהו באמצע. המספרים האלה גם הם יכולים להיות שליליים, מה שאומר שאנחנו יכולים להיות בכל מקום על המעגל, ולא רק ברבע הזה. ועכשיו אני רוצה לבדוק, למדוד מה שנקרא, זה לבדוק אם המצב שלי הוא למעלה או ימינה, לבדוק אם הקיוביט שלי הוא 0 או 1. הקיוביט שלי הוא לא למעלה והוא לא ימינה, הוא איפשהו באמצע הדרך. אז מה זה אומר למדוד? זה אומר שיש איזשהו סיכוי שאני אראה ימינה, ואיזשהו סיכוי שאני אראה למעלה. עכשיו, מה הסיכוי הזה? ככל שאני יותר קרוב ללמעלה, מה שזה בעצם אומר זה שיש יותר סיכוי שמה שאני אמדוד, זה שאני למעלה. אוקיי? וככל שאני יותר קרוב לימינה, אז הסיכוי שמה שאני אמדוד הוא ימינה. ואם נהיה יותר מדויקים, אז אם אנחנו נמצאים כאן, ככה שזה המצב שלנו, שהוא A ימינה ו-B למעלה, אז הסיכוי שאני נמדוד ימינה הוא A בריבוע. למה? הריבוע הזה, שוב, משפט פיתגורס. אני צריך שזה בריבוע וזה, ועוד זה בריבוע יהיה 1, וזה גם מסתדר עם ההסתברות, כי יש לי פה שתי אופציות. אני צריך שההסתברות שזה יקרה או שזה יקרה, תהיה שווה ל-1. אז כן. עכשיו, מה שמעניין זה שאחרי שאני בודק אם הקיוביט שלי הוא שמאלה או למעלה, אז הוא משתנה, הוא קורס להיות מה שמדדתי. כלומר, אם עשיתי את המדידה ואחרי המדידה קיבלתי למעלה, אז המצב שאני נמצא בו השתנה, קרס, להיות מצב שמצביע כלפי למעלה. זה בעצם, אם שמעתם את הסלוגן הזה, שבתורת הקוונטים מדידה משפיעה על המצב, עצם זה שאתה מודד משנה את המערכת שלך, אז זה איפה שזה קורה. אם אני מודד, אם אני למעלה או ימינה, אז אחרי המדידה שלי אני אהיה למעלה או ימינה. לאיזה מהם אני אקרוס? זה תלוי בעד כמה קרוב הייתי ללהיות למעלה או ימינה לפני המדידה. זה נראה לי מקום מצוין לשאלות. אכן. אז שיר סימון מדברת. אתה יכול להסביר שוב את הנחות קריפטוגרפיות? איך מציאת בעיה קשה מובילה למפתח שאפשר להשתמש בו בצופן? אני לא יכול להסביר את זה שוב, כי לא הסברתי את זה נקודה. אני פשוט צריך, אני אפילו לא אמרתי מה ההנחות הקריפטוגרפיות, רק לנסח את ההנחה הקריפטוגרפית של RSA. הרבה אנשים חושבים שההנחה הקריפטוגרפית של RSA זה שזה קשה לפרט מספר לגורמים ראשוניים, זה לא נכון. זה לא סופר מסובך, אבל זה עבודה שהיא מחוץ לתחום שמה שהמצג הזאת יכולה להראות. אבל אני פשוט לא נכנסתי לזה. אתם פשוט צריכים להאמין לי שהשיטות האלה קיימות, ומי שמתעניין אז הוא מוזמן לקרוא על RSA, לקרוא על DFI-Hellman, יש
כל מיני הסברים לחובבים נורא יפים ביוטיוב, אז פשוט, אם אני הייתי רוצה להסביר את זה, אז הייתי מקדיש את כל ההרצאה לזה, כי זה משהו שיקח הרצאה שלמה. אוקיי, זהו מבחינת שאלות לכרגע. אוקיי, אז כולם מבינים את תורת הקוונטים, איזה יופי. בסדר. אז עכשיו בואו נסבך קצת העניינים, עם מה שנקרא בסיסי מדידה. אני יכול להסתכל על זוג המצבים האלה ולבדוק אם אני ימינה או למעלה. אבל אני יכול גם לבדוק אם אני זה או זה, אוקיי? זה בעצם אני עכשיו אמרתי, בוא ניקח את שתי האפשרויות האלה, ובמקום למדוד אם אני מצביע לכאן או מצביע לכאן, למדוד אם אני מצביע לכאן או מצביע לכאן. וזה מה שאני אקרא לו בהמשך, זה הולך לחזור עוד הרבה, זה מה שנקרא לו מדידה בבסיס הכחול, לעומת מדידה בבסיס האדום. עכשיו, אם יש לי, חבל שלא ציירתי, אם יש לי את המצב שנמצא, אני יכול לצייר. אם יש לי נגיד את המצב הזה, אז אם אני אמדוד בבסיס האדום, רוב הסיכויים שאני אמדוד את זה. למה? כי הוא פשוט הרבה יותר קרוב לכאן, מאשר לכאן. אם אני אמדוד אותו בבסיס הכחול, אז זה יהיה הרבה יותר קרוב לחצי-חצי, מאשר אם אני אמדוד אותו בבסיס האדום. ועכשיו נשאל את השאלה, מה קורה אם אני לוקח מצב בבסיס הכחול ומודד אותו בבסיס האדום, או להפך. נגיד המצב שלי הוא המצב הזה, ואני מודד אם הוא ימינה או למעלה. אז התשובה, או עשיתי את זה בהפוך, המצב שלי הוא למעלה ואני בודק אם הוא הדבר הזה או הדבר הזה, אז התשובה היא שההסתברויות זהות. למה? כי המצב הזה נמצא בחצי הדרך. בשביל לראות שהוא בחצי הדרך צריך להבין שכאילו החץ הזה והחץ הזה, זה אמור להיות 45 מעלות, סורי, הם בעצם אותו דבר, כי זה מינוס של זה, אולי הייתי צריך לצייר את זה טיפה אחרת. הנקודה היא שהחץ למעלה הוא נמצא בדיוק באמצע הדרך ביניהם. אז ההסתברות שהוא יקרוס לכאן או לכאן הן בעצם זהות, וזו תכונה מאוד שימושית, כמו שאנחנו נראה עכשיו. ועכשיו אני יכול לבוא ולשאול אתכם שאלה. אני נתתי לכם קיוביט, אני אמרתי לכם, הקיוביט הזה הוא או ימינה או למעלה. איך אתם יכולים לדעת אם הוא ימינה או למעלה? אין בעיה, אתם יכולים למדוד אותו בבסיס הכחול, ואז אם הוא ימינה, אז התוצאה תהיה שהוא ימינה, ואם הוא למעלה, אז התוצאה תהיה שהוא למעלה. אם אתן לכם קיוביט ואני אומר לכם שהוא או זה או זה, ושואל אתכם איזה, אז גם אין בעיה, תמדדו אותו בבסיס האדום. אם הוא זה, אז יצא לכם שהוא זה, ואם הוא זה, אז יצא לכם שהוא זה. אבל מה קורה אם אני נותן לכם קיוביט ואומר לכם שהוא או ככה, או למעלה, או ימינה, או לפה, או לפה, מה אתם יכולים לעשות? נגיד אני מנסה למדוד אותו בבסיס הכחול, ויצא לי חץ הכחול, אז מה אני יודע? אני יודע שהוא היה יכול להיות או זה, או זה, או זה. הוא לא היה יכול להיות זה. הוא היה יכול להיות אחד משלושת אלה. למעשה, אני לא למדתי כמעט כלום. ובפרט לא יכלתי להגיד לכם איזה מצב הוא היה, רק הייתי יכול לצמצם את האפשרויות מ-4 ל-3. והשאלה היא, אם יש משהו יותר טוב שאפשר לעשות, אם אני נותן לכם מצב ואומר לכם שהוא אחד מארבעת אלה, אתם יודעים להגיד לי איזה מהם הוא היה? והתשובה היא שלא. אין שום דרך לטובה לעשות את זה, פשוט אי אפשר. האינטואיציה היא שברגע שמדדתי בבסיס הכחול, אז השמדתי את כל המידע לגבי הבסיס האדום. כלומר, אם המצב שלי היה פה, ומדדתי בבסיס הכחול, אז בעצם מחקתי לחלוטין את העובדה שהוא היה פה, ובאותה מידה הוא היה יכול להיות כאן. וזאת בעצם דוגמה לעקרון אי-הוודאות. עקרון אי-הוודאות, הדרך שבו בדרך כלל אומרים אותו, זה שאי אפשר לדעת גם את המיקום וגם את התנה של חלקיק. הדרך המתמטית להגיד את זה היא שכשמסתכלים על כל האפשרויות של, על כל המצבים שהם במיקום מסוים, אז הם נמצאים באותו מרחק מכל התנאים המסוימים האפשריים, בדיוק כמו שהחץ האדום הזה נמצא באותו מרחק מכל החצים הכחולים, וגם החץ האדום הזה. אז יופי, אז גילינו שאי אפשר להכין, אי אפשר לדעת, אם אני אתן לכם אחד מארבעת המצבים האלה משהו, אז בעצם אי אפשר זה לימון.
אוקיי? זה, זה לוחד לימון, זה לא רק שזה קשה, זה שהפיזיקה, חוקי הפיזיקה לא מאפשרים. אפשר להכין מהלימון הזה לימונדה? אז התשובה היא מן הסתם שכן, אבל לפני שנגיע לזה אני אעצור לעוד קצת שאלות, כי זה החלק הכי קשה. שאלה שאתה חוזרת למדידות. מה קורה במדידה של מספרים שליליים? למדידה לא אכפת אם המספר הוא חיובי או שלילי, בגלל זה יש את הבריבוע הנחמד הזה. כלומר, אם המצב שלי נמצא כאן, למשל אני רגע, אני אשנה את הצבע שנייה, שלא יתרבב עם כל האלה. אוקיי, המצב הזה, והמצב הזה, מבחינתי הם אותו המצב. למה? כי זה הוא מינוס של זה. אוקיי, אם אני אחזור לאיך כותבים בכלל שמות של מצבים, אז בעצם אם אני אעבור, פח בר שלי, אם אני אעבור מכאן לכאן, זה היה אמור להיות בקו ישר, כן? סליחו לי שאני כזה עקום. אז בעצם, במקום A היה רשום פה מינוס A, ובמקום B היה רשום פה מינוס B. אבל הסיכוי שאני מדוד הוא A בריבוע, ו-A בריבוע ומינוס A בריבוע זה אותו דבר, אז בעצם זה לא משפיע בשום צורה. חיובי, שלילי. שאלה נוספת של שחר, האם קריסה לתוך אחד המצבים דומה למצב של נוירון? יורה או לא יורה, בהתאם לכמות, לכמה מהדנדריטים שלו פעילים. וואי, אתה צריך לשאול פיזיקאי, אין לי מושג. אני לא פיזיקאי, אני מתמטיקאי סלש מדען מחשב, אין לי מושג. ושאלה של שלומי, מה קובע לאיזה משני המצבים האפשריים זה יקרוס? אז שום דבר לא קובע, זאת הסתברות. פשוט, יש הסתברות של חזי שהוא יקרוס לאחד, והסתברות של חזי שהוא יקרוס לשני, כי הוא נמצא באמצע הדרך. אם הוא יותר קרוב, אז היה יותר הסתברות לכאן מאשר לכאן. מה מחליט על אם הוא ייפול לכאן או לכאן? אז התשובה היא, ואם אתה רוצה לדעת על זה יותר, אז תחפש בגוגל על אי שוויון בל, אחד הדברים המרתקים ביותר שאי פעם תקרא עליהם, אבל התשובה היא ששום דבר לא קובע, ואי אפשר להחליט שיש בעצם איזשהו מכניזם שקובע את זה. זה באמת, במידה מסוימת, פשוט יש אקראיות בטבע. ושאלה של איתמר, איך בעצם קורית המדידה? מבחינתי מדידה זה משהו אבסטרקטי, מתמטי. פיזיקאים בונים מכשירים שעושים את הדברים האלה, לא פיזיקאים, אפילו מהנדסים, ואני לא יודע. מבחינתי מדידה זה פשוט משהו שהמחשב שלי יכול לעשות, וכשיבנו מחשבים כאלה, זאת תהיה הבעיה שלהם לדאוג שאני באמת אוכל לעשות את זה. שאלה של שיר, מה אומרים הבסיסים השונים מבחינת 0 ו-1? אז הבסיס הזה הוא בעצם, אני רשמתי אותו ככה. רגע, לא רשמתי אותו. הבסיס הזה בעצם אומר שאני בחצי הדרך בין 0 ל-1, כלומר אני חצי פה, חצי שם, והבסיס הזה גם, האיבר, לא היה הבסיס, האיבר הזה, והאיבר הזה גם סוג של אומר שאני חצי פה, חצי שם, פשוט באופן קצת אחר. אבל כל הקטע הוא שמדידה בבסיס הכחול לא יכולה להבדיל בין הדבר הזה לדבר הזה. אז כאילו, הקצת אחר הזה הוא פשוט שהם נמצאים באמצע הדרך באופן טיפה שונה, אבל הדרך היחידה שאני יכול להבדיל ביניהם היא להסתכל מהזווית ראייה של הבסיס האדום, ואז אני כבר לא חושב באפסים באחדים. אוקיי, זהו עם השאלות לבינתיים. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם פיסת גאונות שנקראת פרוטוקול BB84. אוקיי, זאת אחת הדוגמאות הראשונות לקריפטוגרפיה קוונטית. ויש לנו לימון. אם אני נותן לכם אחד מארבעת המצבים האלה, אתם לא יכולים לדעת איזה מצב זה. מה הלימונדה? סגירת מעגל עם קודם. אנחנו נראה איך אפשר לייצר מזה שיתוף סוד באופן בטוח. כלומר, אנחנו נעשה בינינו איזושהי תקשורת שבסופו של דבר יש איזושהי מחוזת אקראית ששנינו יודעים ומאזין לא יודע. אז איך זה עובד? בתור התחלה, אני בוחר שתי מחוזות אקראיות של ביטים. פשוט מטיל מטבע, רושם אותם, מטיל עוד מטבע, רושם אותם, ואז אני מייצר מחרוזת של קיוביטים לפי החוק הזה. בעצם הביט הראשון אומר לי אם זה יהיה קיוביט כחול או קיוביט אדום, והביט השני אומר לי איזה קיוביט כחול או אדום זה יהיה.
אז אם החלטתי שזה כחול, אז 0 זה ימינה ו-1 זה למעלה, ואם החלטתי שזה אדום, אז זה ימינה, אז זה 0 וזה 1. סליחה. עכשיו, לקחתי את המחרוזת הזאת ואני שולח לך אותם. מאזין גם יכול לראות שאני שולח קיוביטים, הוא לא יודע מה רשום בהם אבל. ותכף נדבר על מה יקרה כשהוא מנסה, אבל לצורך העניין בואו נתעלם מהמאזין כרגע. עכשיו, מה שאתה עושה זה לבחור מחרוזת אקראית כלשהי. ובכל מקום שבו המחרוזת היא 0, אתה מודד בבסיס הכחול, ובשאר אתה מודד בבסיס האדום. אז מה תהיה התוצאה של זה? אז הנה תוצאה אפשרית אחת. זה קיוביט אדום, מדדתי אותו בבסיס האדום, קיבלתי את מה שיצא. פה יש קיוביט כחול, מדדתי אותו בבסיס האדום, קיבלתי את זה. באותה מידה הייתי יכול לקבל את זה. בכל מקום שמדדתי בבסיס הנכון, המחרוזת שלי נשארה אותו דבר. כל מקום שמדדתי בבסיס האדום, בבסיס הלא נכון, אז היא הפכה לאחד מהווקטורים, מהמצבים של הבסיס הלא נכון, בהסתברות חצי-חצי. שימו לב שנגיד, לא יודע, אם נסתכל, כאן, אז מדדתי בבסיס הנכון, ובאמת תמיד זה יצא. אם כאן, אז היה לי מצב כחול, מדדתי בבסיס האדום, לפעמים הוא יצא ככה, ולפעמים הוא יצא ככה. אוקיי. עכשיו, אני יודע, כל אחד מהדברים האלה, בגלל שמדדתי, אז אני יודע באיזה מצב הם, ואני יכול לפענח חזרה. אני אומר, אלה זה בעצם היה 0, ואלה זה היה 1. עכשיו, המחרוזת שלי והמחרוזת שלך, אלה, הם לא בדיוק אותו דבר. כי יכולים להיות כל מיני מקומות שבהם מדדתי בבסיס הלא נכון, ואז קיבלתי משהו לא נכון. תכף נגיד פה. זה פה, אצלך זה 0, ואצלי זה 1. מה שאני יכול לעשות, מה שאתה יכול לעשות, זה לספר לי באיזה בסיסים מדדת. איפה מדדת כחול ואיפה מדדת אדום. ואז אני אסתכל ואגיד לך, אוקיי, בביט הראשון מדדת לא נכון, תזרוק אותו. בביט השני, שלישי, רביעי, חמישי, מדדת נכון, זה אותו דבר אצל שנינו. וכן הלאה וכן הלאה. ואנחנו פשוט זורקים את כל הביטים שבהם שנינו מדדנו בבסיסים לא נכונים. ומה שיוצא מזה, זה שכל הביטים שנשארו אצלי ואצלך הם אותו דבר. יש לנו סוד משותף, ועכשיו נוכל להשתמש בו כמחברת חד פעמית או כמה שבא לנו, והכל נחמד וטוב. אבל האם הכל באמת נחמד וטוב? אוקיי, נניח שמישהו מאזין לנו, אוקיי? הוא רואה את המחרוזת של הקיוביטים, והוא לא יודע מה קורה עם כל קיוביט. הוא יכול לקחת כל קיוביט ולמדוד אותו, או בבסיס הכחול, או בבסיס האדום. אם הקיוביט בבסיס הכחול, נגיד, אני שלחתי לך קיוביט בבסיס הכחול, והמאזין שמנסה להפריע לנו מדד בבסיס האדום, אז הקיוביט הזה יהפוך או לזה, או לזה. עכשיו, אם את תמדדי בבסיס הכחול, אז יש סיכוי של חצי שלמרות שאני שלחתי את זה, את תקבלי את זה. ואז יש הבדל בין המחרוזת שלי למחרוזת שלך. שנינו מדדנו את הדבר הזה בבסיס הכחול, אז אנחנו לא נמחק את הביט הזה, אבל הוא שונה אצל שנינו. אז מה נעשה? הנה נראה עכשיו את הגרסה הסופית. יש מישהו שהאזין לנו, אז המשמעות של זה שחלק מהקיוביטים השתנו. Okay, אז פה סימנתי אותם בריבועים, אני שלחתי פה את הקיוביט הזה, אבל הוא הפך להיות זה בגלל המאזין. זה הפך להיות זה בגלל המאזין, זה הפך להיות זה בגלל המאזין, וכל שאר המקומות המאזין היה לו את המזל של להאזין בבסיס הנכון, ולא להרוס לנו את המחרוזת. Okay? אז יש בעצם שלוש אפשרויות. אפשרות אחת זה שהמאזין הפך מצב אדום למצב כחול, אבל יצא שמדדתי את הדבר הנכון, אז אז במקרה יצא שאצלי זה אחד וגם אצלך אחד. יכול להיות שהמאזין הפך קיוביט אדום לקיוביט כחול, ואני מדדתי בבסיס הכחול למרות ואתה מדדת בבסיס הכחול למרות שאני שלחתי משהו בבסיס האדום, אז אנחנו בכלל זורקים את הביט הזה לפח, אנחנו אומרים, אוקיי, אני שלחתי אדום, אתה הסתכלת אם הוא כחול, אז זה זבל. אז זה שהוא הזין לביט הזה לא משנה כלום בכלל. אבל יש את האפשרות השלישית, והיא המעניינת, שהוא שאני שלחתי ביט אדום, והמאזין הפך אותו לביט כחול, ואז את מדדת את הקיוביט הכחול הזה בבסיס האדום, וקיבלת את ההפך ממה ששלחתי. ואז יוצא שבמחרוזת שלי יש פה אפס, ובמחרוזת שלך יש כאן אחד. אז מה שאנחנו יכולים לעשות,
זה אחרי שסיימנו את המחרוזת שלנו, אחרי שסיימנו להחליט על מחרוזת, לבחור חצי מהביטים במחרוזת שלנו, אני אקח חצי מהביטים במחרוזת שלנו, וישלח לך אותם. אם המאזין האזין, אז רוב הסיכויים שאחד הביטים הזה יהיה שונה ביני לבינך, וככה אנחנו נדע שהאזינו לנו, ופשוט נמחק הכל, ונתחיל מההתחלה. ונעשה את זה שוב ושוב עד שיפסיקו להאזין לנו. במקרה שכל הביטים שהם כן אותו דבר, אנחנו יודעים בוודאות, או מספיק בוודאות, שאף אחד לא האזין לנו, ובסדר, את הביטים האלה שרפנו, שלחנו אותם על ערוץ תקשורת וכולם שמעו אותם, אבל החצי ששמרנו לעצמנו, הוא עדיין סוד, שאני יודע ואת יודעת, ואף אחד אחר לא יודע, וזה מחרוז תקראית לחלוטין, ואז פשוט נוכל להשתמש בה, לכל דבר שצריך איזשהו סוד משותף. אז התוצאה של זה תהיה שמצאנו דרך, אם יש בינינו ערוץ תקשורת קוונטי, לעשות חילוף סוד בלי שום הנחה קריפטוגרפית, שהוא בטוח מחוקי הפיזיקה. קול? קול. שאלות? שאלה של גיל. האם אנחנו עדיין מדברים על הסתברויות, גם אם אי קטן יותר הוא עדיין יכול לקרוס אליו? אם A קטן יותר, אז B A יותר גדול. כלומר, להגיד A קטן יותר, זה להגיד שהמצב הוא לא בדיוק באמצע, אלא שהוא יותר קרוב לאחד מהם. הסיבה שאנחנו אוהבים את שיטת ההצפנה הזאת, היא בדיוק בגלל שההסתברויות הן זהות. אם תשתמש באיזה שהם בסיסים שאין להם את התכונה הזאת, התוצאה של זה, זה יעבוד אותו דבר, חוץ מזה שאתה תקבל משהו שהוא פחות בטוח, שלתוקף יש סיכוי יותר טוב לשבור אותו בלי שתשים לב. כי הוא יכול לנצל לרעתך את הבייס הזה, את העובדה שאתה, אם אתה בבסיס הלא נכון, אז אתה לא באמת חצי-חצי. שאלה של אופיר, אבל מה אם מאזינים לך לחצי ששלחת כדי לבדוק אם האזינו לך? אני חייב להגיד שלא הבנתי את השאלה. כלומר, הבנתי. כן, הם מאזינים לחצי הזה, אתה אומר הם מאזינים רק בסוף לחצי הזה, אבל זה לא משנה. את החצי הזה אנחנו זורקים לפח, אנחנו רק רואים שזה אותו דבר אצל שנינו, ואנחנו אומרים, אוקיי, אבל בגלל ששידרנו את הביטים האלה, הם לא בטוחים יותר, זורקים אותם לפח ומשתמשים רק בחצי השני, רק החצי השני הוא הסוד שלנו. עצם זה ששידרנו אותם, עובר אותם לא בטוחים יותר, אבל שרפנו רק חצי, שמרנו את החצי השני לצרכי הצפנה, או כל סוג אחר של קריפטוגרפיה. שאלה של לילי. מה קורה עם כמה אנשים מאזינים לנו בדרך? נניח 15 עובר דרך 4 מאזינים. מבחינתי מאזין אחד ו4 מאזינים זה אותו הדבר. כלומר, אם מישהו או כמה מישהו משחקים לנו עם הקיוביטים בדרך, אנחנו נראה את זה בשיטה שתיארתי, וזה לא משנה אם זה בן אדם אחד או 50 אנשים, זה אותו דבר. אוקיי, זה השאלות שהיו לנו לבינתיים. מצוין. טוב. אז לפני שנעבור לאיזה עוד משהו מגניב אפשר לעשות עם בסיסים כחולים ואדומים, אני רוצה לפנות לאיזושהי שאלה ששואלים אותי הרבה. האם מחשבים קוונטיים ישברו את כל הצפנות העולם? אז לא. לא, מחשבים קוונטיים לא ישברו את כל הצפנות העולם. לדוגמה, נתתי פה דוגמה למשהו שחוקי הפיזיקה לא מאפשרים לשבור, אבל צריך מחשבים קוונטיים בשבילו. זה נכון. אלגוריתם שור מפרק מספר מהר לגורמים ראשוניים, זה שובר את RSA, זה שובר עוד כל מיני דברים. אבל יש גישות אחרות להצפנה. זה תחום שנקרא הצפנה פוסט-קוונטית. הצפנה פוסט-קוונטית זה לא הצפנה קוונטית, זה הצפנה קלאסית לחלוטין, המחשבים של ימינו מסוגלים לעשות אותה. מה שעושה אותה פוסט-קוונטית, זה שאנחנו מאמינים שאין למחשב קוונטי שום יתרון בלפרוץ אותה, הוא לא יותר חזק ממחשב קלאסי, במובן הזה. אז עכשיו אני אתן דוגמה לאיזשהו לימון אחד, אני ממש לא אסביר איך משתמשים בלימון הזה, אבל אני רק אתן דוגמה ללימון אחד, שעושים ממנו לימונדה פוסט-קוונטית, הוא משתמש ממש נקרא שריג. שריג זה בסך הכל לקחת את המישור, או מרחב וממדים יותר גבוהים, ולחלק אותו למקביליות זהות כאלה. ובשביל לתאר שריג, בעצם מספיק לי לתאר רק שתי צלעות של המקבילית, וברגע שאני אומר לכם, מתאר לכם את הצלע הזאת והצלע הזאת, אתם כבר מבינים ישר את כל הנקודות השחורות
שמתוארות, שמסומנות על המישור, וזה קורה בשלושה מימדים, ואז צריך לתאר שלוש צלעות, ואפשר לעשות את זה גם בממדים יותר גבוהים. עכשיו, מה הלימון פה? שאם אני נותן לכם את הצלעות של איזשהו מקבילון, ואיזושהי נקודה במרחב, אז מאוד מאוד קשה לכם למצוא את הנקודה שהכי קרובה אליה, ולמעשה, צריך בשביל זה מימד יחסית גבוה, אבל הנקודה היא שזה מאוד מאוד קשה לעשות את זה, וגם למחשבים קוונטיים זה קשה, ככל הנראה, אנחנו לא רואים שום סיבה שלמחשב קוונטי זה יהיה יותר קל. ואני ממש לא אכנס לזה, אבל אנשים עושים מזה מטעמים, הם משתמשים בזה בשביל לייצר שיטות הצפנה שהם פשוט מאמינים שהם חסינות קוונטיות, שיטות הצפנה, או יותר חשוב אפילו שיטות חתימה. מאוד חשוב לאנשים שמתעניינים בביטקוין לדעת שיש חתימות שהמחשב הקוונטי שלהם לא יוכל לפרוץ בעתיד. מי שמתעניין בזה, רוצה לדעת יותר לעומק, שיחפש מה שנקרא Learning with Errors, LWE, שזה בעצם הלימון הכי נפוץ, אבל אני לא מתאר אותו פה, כי הוא דורש להיכנס למורכבויות שלא מתאימות לקונטקסט הזה, זה מסובך. אבל מי שיש לו קצת רקע ומעניין אותו, אז אתם מומלצים. אני ממליץ. וזה בעצם כל מה שרציתי להגיד על זה, שיש לנו עולם של הצפנה פוסט-קוונטית, שמתאר הצפנות שמחשבים קלאסיים יכולים לעשות, ומחשבים קוונטיים ככל הנראה לא יכולים לפרוץ. בסדר. נמשיך לעוד לימון מגניב, מה שנקרא עקרון אי-השכפול. עקרון אי-השכפול אומר שלא קיימת מכונה שיכולה לקחת איזשהו מצב קוונטי ולתת לי שני עותקים שלו. כל מכונה שיכולה לקחת מצב ולשכפל אותו, אז אם היא תנסה לשכפל הרבה מאוד מצבים אחרים, היא לא תצליח. לדוגמה, לא קיימת מכונה שאם אני אתן לה את אחד מארבעת המצבים הכחולים והאדומים שלי, היא תיתן לי שתי עותקים שלו. למה לא? אז בואו נניח לרגע שיש לי מכונה כזאת ביד. ועכשיו אתם נותנים לי מצב, אתם אומרים לי שהוא או זה, או זה, או זה, או זה. אז אני יכול לעשות את הטריק המגניב הבא. אני אקח את המצב שהבאתם לי, אני אשתמש במכונה שלי כדי ליצור מלא עותקים שלו, ואז חצי מהם אני אמדוד בבסיס הכחול, וחצי מהם אמדוד בבסיס האדום. אם נגיד המצב ששלחתם לי הוא זה, אז בכל המדידות בבסיס האדום אני אראה את זה. אבל בבסיס הכחול אני אראה בחצי מהם את זה, ובחצי מהם את זה. זה בעצם מה שרשמתי כאן. ואז בעצם ככה אני אוכל לדעת שזה היה המצב הזה. אני אראה שבכחול אני מקבל לפעמים ככה ולפעמים ככה, ולכן הוא לא כחול. ובגלל זה אני אדע שהוא אדום, ואז אני אמדוד בו בסיס האדום, ואני אדע מי הוא. וזה סותר את מה שאמרנו קודם, זה סותר את עקרון האי-הוודאות, שאומר שאי אפשר לדעת איזה מצב זה. עכשיו, כמובן זאת לא באמת הוכחה, אלא רק אינטואיציה, אבל זה הרעיון באופן כללי. שחוקי הפיזיקה לא מאפשרים לבנות מכונה, שאם היא מקבלת אחד מארבעת אלה, אבל לא יודעת איזה, אז היא מחזירה לי שתי עותקים שלו. אז שוב, זה לימון, ואפשר להכין ממנו לימונדה. אז שאלה מאוד טבעית, אוקיי, איזה דברים שאנחנו רוצים להיות מסוגלים ליצור, ככה שלא יהיה אפשר לשכפל אותם? והתשובה לזה היא מה שנקרא כסף קוונטי. וכסף קוונטי הוא כסף שאי אפשר פיזיקלית לזייף. כל כסף שקיים היום אפשר לזייף, זה יכול להיות מאוד קשה, זה יכול להיות מאוד מסוכן, אבל זה עדיין אפשרי ברמה התיאורטית להעתיק אותו מולקולה מולקולה ולא תהיה שום בעיה. אנחנו שואלים אם אנחנו יכולים להשתמש בתורת הקוונטים כדי לייצר איזשהו מצב שהוא מייצג כסף, במובן של אני יכול עכשיו לוודא שהדבר הזה באמת כסף אמיתי, ולא סתם איזה מצב קוונטי שמצאתם ברחוב, אבל אנחנו לא יכולים לקחת את המצב הזה ולייצר עוד עותקים שלו. כסף שניתן פיזיקלית לזייף, יש איזושהי שיטה לעשות את זה, המציא אותה סטיב ויזנר, פיזיקאי ישראלי, שחשב על זה עוד בשנות ה-70, והוא היה כל כך פורץ דרך, שאף ז'ורנל לא הבין את החשיבות של מה שהוא עשה, ולקח לו איזה 20 שנה רק לפרסם את המאמר הזה, שזה מאוד חבל, אבל זה מה שקרה. וזה מאוד דומה לביבי 84.
הבנק מגריל שתי מחרוזות ומקודד כמו קודם, הוא שומר את המחרוזות האלה בסוד, ונותן לך את הדבר הזה. זה השטר. אוקיי? עכשיו, אם אנחנו רוצים ללך לוודא שהשטר הוא אמיתי, אנחנו הולכים לבנק. הבנק יודע, אם אתה טוען שיש לך שטר, הוא יודע איך הוא נראה, בגלל שתי המחרוזות האלה. הוא הולך ועובר קיוביט קיוביט ומודד לפי המחרוזת הזאת, והוא רואה שבכחול אז יצא לו אם זה למעלה זה 1, ואם זה ימינה זה 0, ובאדום אם זה ככה זה 0, ואם זה ככה זה 1, זה לפי אותו קידוד שהיה לנו כשהראינו את BB84. וזה בעצם הכל. זה מאוד פשוט, וזה מאוד נחמד, וזה כסף שבלתי אפשרי פיזיקלית לזייף. עכשיו שאלה, מה אם בנק רוצה לייצר הרבה שטרות? והתשובה לזה היא שבמקרה הזה הוא פשוט יצמיד לכל איזשהו שטר, איזשהו מספר סידורי, ואז כאילו הוא יזכור פשוט, אוקיי, שטר שקוראים לו שלמה, אז אלה שתי המחוזות שלו, ושטר שקוראים לו חיים, אלה שתי המחוזות שלו, ופשוט לכל שטר יש שם, ויש לו דאטאבייס ענק של לכל שם, איך לוודא שהשטר הזה הוא אמיתי. אוקיי, שאלות? שאלה שענתה מהקהל. למה קשה למצוא את הנקודה הקרובה בהינתן נקודה וכל הוקטורים שמגדירים את המרחב? אוקיי, אני מניח שהשאלה הזאת באה ממישהו שקצת מכיר מדעי המחשב, והוא יכול לבוא ולהגיד, מה הבעיה? תיקח מעגל מספיק גדול, יש לך כמות יחזית קטנה של נקודות ותעבור עליהם אחד אחד. לבן אדם הזה אני אגיד בצופן של מדעני מחשב, הקושי של הבעיה הוא במימד של השריג. זה ה-N שאתה מסתכל עליו זה המימד, וככל שאתה מגדיל את המימד, אז מספר הפעולות שאתה צריך לעשות כדי לבצע את החישוב הזה הוא גדל אקספוננציאלית. זה נכון שכאילו אם אני מסתכל על כדור, אז הגודל שלו נראה כמו משהו פולינלי ולא גדול, אבל כשמגדילים את המימד, אז הנפח שלו גדל בצורה אקספוננציאלית. וזאת התשובה לשאלה הזאת. שאלה של גיל. הסכמה של ויזנר, איך בפועל אבל זה אמור לעבוד? איך זה נראה? אז זה נראה בדיוק כמו שתיארתי את זה. אני כאילו, השאלה היא איך מממשים קיוביט? אני לא יודע איך מממשים קיוביט. זה יכול להיות אלקטרון, זה יכול להיות יון, זה יכול להיות מה שנקרא NV imperfection, יש כל מיני שיטות, אני לא יודע איך בונים קיוביטים, אבל בסופו של דבר יש לך רצף של קיוביטים שפשוט הם במצבים האלה, ואתה בא איתם לבנק, והבנק מודד אותם. הוא יודע לפי המחוזת הראשונה אם למדוד בבסיס הכחול או האדום, ולפי המחוזת השנה למה הוא אמור לצפות. אם אתה מביא לו, בא אליו עם מצב שהוא לא המצב הזה, אז רוב הסיכויים שכשהוא יבצע את המדידה, אז הוא לא יראה את התוצאות שהוא מצפה להן. שאלה של אלעד, אבל בעבור כסף קוונטי, מכיוון שאפשר למדוד רק פעם אחת ואי אפשר לשכפל, אז כל שטר יהיה חד פעמי, אלא אם כל שטר יכיל הרבה רצפים כאלה וכל בדיקה תשרוף רצף. אז לא. אם אתה מודד, אם אני עכשיו, המצב שלי הוא כחול ואני מודד אותו בבסיס הכחול, אז הוא נשאר מה שהוא היה. המדידה היא הורסת את המצב רק אם המצב לא נמצא בבסיס הזה. אם אני לוקח מצב אדום ומודד אותו בבסיס כחול, אז הוא יקרוס לאחד משתי אפשרויות בהסתברות שווה. אם אני לוקח מצב כחול ומודד אותו בבסיס הכחול, אז אפשר להגיד שהוא פשוט קורס לכאן בהסתברות אחד. אז כאילו הוא נשאר מה שהוא היה, ואתה יכול להמשיך ולחזור על זה. זה בדיוק כל הרעיון, שאם אתה מנסה לשחק עם זה ומשנה את המחרוזת, אז דברים נשרפים והכל נהרס. זהו מבחינת שאלות לנושא, אם יצוצו עוד שאלות בהמשך, אז בסוף. סבבה. אז בואו נגיד, מה הבעיה עם הסכמה של ויזנר? הבעיה היא שמי שיודע את שתי המחרוזות יכול לייצר את השטר בעצמו, ורק הבנק יכול לוודא אם שטר הוא אמיתי. אז אם עכשיו אני רוצה לבוא ולקנות ממך גלידה עם הכסף הקוונטי שלי, אנחנו שנינו נצטרך ללכת באמצע היום לבנק, שנינו עם הכסף הקוונטי שלי, הבנק יאשר שהכל בסדר, ורק אז אנחנו נוכל להמשיך בחיים שלנו. אז הכסף שלנו אמנם בלתי אפשרי לזיוף, אבל הוא לא כל כך נוח לשימוש. זה מה שנקרא כסף פרטי, כי יש סוד פרטי של הבנק, ורק הבנק יכול לוודא, בניגוד לכסף פומבי, שזה כסף שכולם יודעים לוודא. ואם זה אפשרי בכלל לייצר כסף פומבי,
זאת בעיה פתוחה, קשה, יש בה כל הזמן התקדמויות, יש הרבה בניות שנראות מבטיחות, אבל הן כולן, לכל אחד יש את החיסרון שלה ואת הבעיה שלה, ואת ההנחות הלא סטנדרטיות שמתבססת עליהן. אבל מה שאנחנו כן יכולים לעשות זה משהו מגניב שנקרא כסף קוונטי פרטי למחצה. זה אומר בעצם שרק מי שמקבל את הכסף יצטרך להגיע לבנק. מי שרוצה לבזבז את הכסף, אפשר לדבר איתו בטלפון, כלומר אנחנו צריכים להעביר, הוא לא צריך להעביר לנו מידע קוונטי בכלל, רק קלאסי. שזה די מדהים, כי השטר אצלו ביד, כל המידע הקוונטי אצלו ביד, ואיכשהו רק בעזרת מידע קלאסי, אנחנו יכולים לגרום לו לשלם לנו. איך אנחנו נעשה את זה? הבנק יבחר איזושהי מחוזת אקראית בשם האתגר. הוא יבקש, הוא ישלח את המחוזת הזאת למי שרוצה לשלם, שימו לב, הוא שולח רק מידע קלאסית, ומבקש ממנו למדוד. אני מבקש ממך, תמדוד בבקשה לפי הבסיסים האלה, ותשלח לי את התוצאה. Okay? ושוב, אני רק שולח מידע קלאסי, סוב, שימו לב, אלה הופכים להיות אפסים, אלה אמורים להיות אחדים, אני מצטער. הקידוד שלנו היה שכך נראה אפס, וכך נראה... אני לא יודע, נראה לי שבטעות העתקתי לפה את המחוז, זה לא נכונה, אני מתנצל. כי פה אמור להיות אפס, ופה אמורים להיות אחדים, שנייה, כן, אז סורי. אז פה היה אמור להיות אפס, ופה היו אמורים להיות אחדים, ובואו נעשה כאילו זה לא קרה. אוקיי? כי הקידוד שלנו היה שזה אחד, וזה גם אמור להיות אחד, אני, טוב, עשיתי פה איזושהי טעות עריכה. אבל זאת לא הנקודה. הנקודה היא שאני מודד, ואני מספר לבנק מה יצא לי לפי הקידוד שאנחנו מכירים. עכשיו, הבנק, מה שהוא יכול לעשות עכשיו, זה להסתכל איפה הוא ביקש ממני למדוד בדיוק איפה שבדיוק בבסיס הנכון. כלומר, מצד אחד הוא מסתכל על מקומות שבהם הוא ידע שהמצב אצלי בבסיס האדום וביקש למדוד בבסיס האדום, ובכל אחד מהם הוא יכול לוודא שיצא לי באמת מה שהיה אמור לצאת לי. מה שקורה בכל שאר המקומות, שהוא ידע שזה בסיס כחול והוא ביקש ממני למדוד בבסיס האדום, הוא ידע שבשאר המקומות הוא גרם לי לשרוף את השטר שלי. עכשיו, אני לא יודע, אני לא יודע מה המקומות שבהם זה כחול ובהם זה אדום, אני לא יודע איפה הוא בודק אותי ואיפה הוא אומר לי לשרוף. אבל התוצאה של כל התהליך הזה, היא שהבנק, אני הרסתי את השטר, ובתמורה לזה יצרתי מידע שמשכנע את הבנק שהיה לי שטר. אז הבנק לומד שני דברים. הוא לומד שהיה לי שטר ביד, ושהרסתי אותו. ואז הוא יכול להגיד לבן אדם שנמצא עכשיו בבנק, אוקיי, אני אצר שטר חדש ואתן לך אותו במקום השטר שההוא שרצה לשלם לך, עכשיו הוכיח לי שהיה לו ביד והוא הרס. ואז זה בעצם סוג של חצי פתרון לבעיה. והחצי פתרון הזה זה ש... אני יכול, אם אני רוצה לבזבז כסף, להישאר בבית, ורק הבן אדם שרוצה לקבל ממני כסף צריך ללכת לבנק. אם זה בעל חנות שעכשיו מחר ל-100 אנשים, הוא יכול ללכת לבנק ולדבר איתם בטלפון עם אותם 100 אנשים, וכל אחד, או כמובן שזה לא יהיה בטלפון אלא באינטרנט, אבל רק הוא צריך להיות נוכח שם פיזית בשביל לקבל את הכסף הקוונטי שלו ביד, וכל שאר האנשים פשוט יכולים בעזרת הטריק הזה, להוכיח לבנק שהם שרפו את הכסף שלהם, והוא יכול עכשיו לייצר כסף חדש ולתת להם, ולא ייבצר, לא תיבצר אינפלציה, ולא שוכפל הכסף, ואף אחד לא רימה אף אחד. אז זה סוג של פשרה, ומה שנקרא כסף פרטי למחצה. שאלות על זה? אכן, יש שאלה של אפרת. האם כל שימוש בשטר הקוונטי הורס אותו? תלוי. אם אנחנו עכשיו מדברים על הסכמה המקורית הפרטית, אז לא. בגלל שהבנק עכשיו מודד את כל השטר בבסיס הנכון, אז הוא לא הרס כלום. אבל בשיטה הזאת של הפרטי למחצה, זה כן הורס את הכסף, וזה בעצם כל הקטע. כל הקטע הוא שבשביל לעבור את המבחן של הבנק בטלפון, שמוכיח לו שיש לי את השטר, אני חייב להרוס אותו על הדרך, ואז הבנק מייצר שטר חדש במקומו. אז התשובה היא תלוי איך מסתכלים על זה. Okay, בדוגמה, בשיטה הראשונה שהבאתי, של הכסף הפרטי, אז לא, אותו המצב ממשיך להיות הכסף, ובשיטה הזאת, אז כל הקטע הוא שאני יכול להוכיח לבנק גם שהיה לי את הכסף וגם שהרסתי אותו, ואז הבנק יוכל לייצר למי ששילמתי לו כסף חדש,
כמות השטרות בעולם תישאר זהה. כלומר, לא יצרנו כסף יש מאין, אבל כן החלפנו שטר בשטר. שאלה שלי, תמר, למה כסף פרטי למחצה שימושי? אז קודם כל, אולי אני צריך להתקיד בוסייג, שמבחינתי אף פעם לא השתמשו בזה באמת בתור כסף. כסף זה סוג של סיפור מסגרת מעניין, וזה יותר שאלות לגבי האופי של כסף קוונטי, של מידע קוונטי ושל מצבים קוונטיים ומה אפשר לעשות איתם. אבל אם אנחנו כן רוצים לחשוב על זה ככסף, אז הנה נתתי דוגמה. רק הסוחר צריך להגיע לבנק. אם עכשיו אני סוחר שמכרתי משהו לאלף אנשים, אז אני כן אצטרך להגיע לבנק פיזית כדי לקבל את הכסף שלי מהאנשים האלה, אבל הם יוכלו רק לתקשר עם הבנק דרך הטלפון, דרך האינטרנט, ולעשות את הפרוטוקול הזה שהם רק שולחים, הבנק שולח להם מחרוזת קלאסית, והם עונים לו עם מחרוזת קלאסית, ואין שום צורך בערוץ תקשורת קוונטי, ובכל זאת, בסופו של דבר, הם שילמו את כל הכסף, ואני קיבלתי את כל הכסף. זה מה שמגניב. עוד שאלה מהקהל. השטר החדש שניתן במקום השטר השרוף מיוצר מחדש על ידי הבנק, או שהוא תוצאה של השטר הרוס? לא, אין לו שום קשר לשטר הרוס, זה שטר חדש לגמרי לחלוטין, מגרילים בשבילו שתי מחוזות חדשות, ולהשתמש שוב בשטר הרוס, זה ממש ממש רע. כי ככל שתשתמשו שוב יותר ויותר באותו השטר, ככה אני אלמד עליו יותר, ואז אני אלמד גם איך לשכפל אותו בסופו של דבר, ואני אוכל ליצור כמה עותקים שלו שאני רוצה. זה דווקא מאוד חשוב למחוק את הקיום של השטר הזה ולייצר שטר חדש עם אחוזות אקראיות חדשות. זו מבחינת שאלות הנושא כרגע, בסוף אם יהיה זמן. Okay. טוב, עכשיו יש כמובן את המשהו המגניב שאין לי זמן להראות אותו כמו שצריך. יש איזה משחק שנקרא משחק CHSH, שבגדול החוקים של המשחק הזה הם כאלה שיש שני שחקנים, אליס ובוב, והם יושבים בחדרים נפרדים. בא שופט, הולך לאליס, אומר לה, היי אליס, אפס או אחד, הוא מטיל מטבע ולפי זה מחליט מה הוא אומר לה, ואז אליס ענה לו, שחור או לבן. ואז הוא הולך פה אמור להיות בוב. הוא הולך לבוב, הוא גם אומר לו, היי בוב, אפס או אחד, לפי הטלת מטבע, ואז בוב עונה לו שחור או לבן. איך שאליס ובוב עונים זה עניין של אסטרטגיה שלהם, השופט אבל תמיד יש את אותו סיכוי שישאל אפס או אחד. ומתי הם מנצחים? אז הנה החוקים. אם השופט אמר למישהו מהם, לשניהם אפס, או למישהו מהם אפס, אז הם חייבים שניהם לענות את אותו הצבע. אם השופט אמר לשניהם אחד, הם חייבים לענות צבע שונה. אלה החוקים של המשחק. עכשיו, למה זה משחק מעניין? בואו נראה קודם כל אסטרטגיה אפשרית. מה קורה אם אליס ובוב תמיד עונים לבן? אם אליס ובוב תמיד עונים לבן, אז הם ינצחו בשלושת המקרים האלה. נכון? במקרה הזה הם לא ינצחו. בגלל שהשופט מטיל מטבע, אז מה הסיכוי שהם לא ינצחו? 25%. צריך לשבל זה שגם המטבע הראשון יהיה 1, וגם המטבע השני יהיה 1. כלומר, הם ינצחו ב-75% מהמקרים. עכשיו אפשר לשאול, יש איזו אסטרטגיה שבה הם ינצחו ביותר מהפעמים? התשובה היא שלא, ההוכחה לזה מאוד פשוטה, אני ממליץ לכם לחשוב על זה קצת בבית. אבל גם התשובה היא לא באמת שלא. עכשיו, בשביל להסביר למה צריך להיכנס למשהו שנקרא שזירות קוונטית, שלצערי אין לי זמן להיכנס אליו, אבל אני כן אגיד לכם כזה דבר. אוקיי, אתם יודעים מה, אני אסביר מה זה שזירות, אני לא אסביר איך משתמשים בזה. מצב שזור זה מצב, זה בעצם שאני לוקח שתי קיוביטים ואני אומר כזה דבר, או ששניהם למעלה, או ששניהם ימינה. אני יכול לקחת שתי קיוביטים ולשים אותם במצב השזור הזה, ואז לתת אחד מהם לאליס ואחד מהם לבוב. עכשיו, אם אליס תמדוד את הקיוביט הראשון שלה, היא תקבל או למעלה או ימינה. עכשיו, אם בוב ימדוד את המצב שלו, אז הוא יקבל את אותו דבר כמו שאליס קיבלה. הם לא יכולים לדעת מראש מה שניהם יקבלו, אבל הם כן יודעים שהם יקבלו את אותו דבר. שימו לזה כבר דרך מגניבה להחליף סוד. אם אנחנו מייצרים 1,000 זוגות זורים כאלה, את לוקחת חצי ואני שומר חצי אצלי, מתישהו שנינו נמדוד את המאה האלה ונקבל את אותה מחרוזת אקראית. אז זה הקטע של מצבים שזורים, שגם אם אני אמדוד את שלי בבסיס האדום ואקבל את זה, אז אם את תמדדי בבסיס האדום, את גם תקבלי את זה. וזה שזירות,
ועכשיו נשאר מה קורה אם אנחנו נותנים לאליס ובוב זוג שזור, ומה שלצערי המאוד מאוד רב, לא יהיה לי זמן להספיק להסביר לכם, אבל אני מאוד מאוד מעודד אתכם לחפש מידע לגבי זה, זה בעצם העובדה המדהימה שברגע שיש להם את הזוג השזור הזה, אז יש איזושהי אסטרטגיה שבעזרתה הם יכולים לנצח בהסתברות של 85%. ומסתתר בתוך כל הדבר הזה איזשהו לימון. הוא מסתתר מאוד מאוד טוב. הוא אומר שאליס ובוב, שאם אליס ובוב שמסוגלים, שיש להם את היכולת לייצר איזושהי שזירות קוונטית, לייצר את הזוגות השזורים האלה, הם יכולים לנצח יותר טוב. כי יש להם סיכוי יותר טוב לנצח מאשר אליס ובוב שאין להם את היכולת לשזור מצבים קוונטיים. ומה הלימונדה של זה? זה עולם שנקרא הוכחת קוונטיות. הם הרבה פעמים גם קוראים לו קוונטום סופרמסי, אבל אנחנו בתוך הקהילה קצת לא אוהבים את השם הזה. וזה בעצם הבעיה שאם בא אליי מישהו ואומר שהוא בנה מחשב קוונטי, איך אנחנו נבחן את הטענה הזאת? עכשיו, אני בטוח שהרבה מכם שמעו על הניסוי של גוגל האחרונה בנושא הזה, ואם הם הצליחו להוכיח, לא להצליח, צריכו להוכיח, זה דיון שלם, אבל הנקודה היא שזה ממש קשה. זה בעיה מאוד מאוד קשה. משחק CHSH לא פותר את הבעיה הזאת לגמרי, אבל הוא כן יכול להוכיח שאני מסוגל לייצר שזירות. איך? אני אומר, אוקיי, בוא ניקח איזה שם אליס ובוב, ניקח איזה שם אליס ובוב, וניתן להם לשחק במשחק CHSH. אם הם הצליחו לנצח, ניתן להם לשחק בו 1,000 פעמים. נגיד להם, תיצרו 1,000 זוגות שזורים, ועכשיו שחקו בזה 1,000 פעמים. אם הם לא מסוגלים לנצח, ליצור זוגות שזורים, אז הם ינצחו במספר שהוא מאוד קרוב ל-750 הפעמים, בערך 3/4. אין כמעט שום סיכוי שהם ינצחו יותר מ-800 פעמים. אפשר לחשב את ההסתברות לזה, והיא זניחה לחלוטין. אז אם הם באמת הצליחו לנצח יותר מ-800 פעמים, ואנחנו באמת יודעים שלא הייתה ביניהם שום תקשורת מסוג אחר, זאת בעצם הוכחה לזה שאני מסוגל לייצר שזירות קוונטית. ועשו ניסויים כאלה, שבאמצעותם באמת, בעזרת ניסוי מאוד דומה לזה, באמת הוכיחו שהצליחו לייצר שזירות קוונטית במעבדה. עכשיו, זה, פה יש את התיאור של כל האסטרטגיה של איך עושים את זה. אני אגיד בחצי מילה שהטריק הוא להסתכל על 4 בסיסי מדידה, ודווקא להסתכל בזה שהם לא שקולים. אז נגיד, אני יודע שאם נגיד מדדתי, אם אליס מדדה בבסיס הכחול והיא קיבלה את זה, אז אם בוב ימדוד בו בסיס הוורוד, הוא יקבל את זה בהסתברות יותר גבוהה מזה, ויותר גבוהה במקרה יוצא 85%, ופה בהסתברות יותר גבוהה מזה, וזה כאילו הרעיון מאוד על רגל אחת. לצערי אני לא יכול להיכנס לפרטים כי נגמר לנו הזמן, אבל אני מקווה שכל הציורים והאלה כן ייתנו לכם איזושהי השראה לצאת ולחפש את זה. אני מאוד חושב שזה מאוד יפה, וכן, אם קצת שוברים את הראש אפשר להבין את זה עד הסוף. וזהו, זה בעצם כל מה שרציתי לספר לכם, להדגים לכם על קריפטוגרפיה קוונטית, ורק אני אספר עוד קצת כמה דברים קטנים, ואז נעבור לשאלות, גם על מה שעכשיו וגם שאלות שהסתברו לאורך ההרצאה. אז אני רוצה לספר לכם קצת על הרחבה של הרעיון הזה. בעצם הכותרת של הצעת מחקר שלי היא יישומים של עקרוני השכפול לקריפטוגרפיה קוונטית, ואני מבלה זמן בין היתר ולחשוב על שלושת הבעיות הבאות, שאני אגב ממש לא הבן אדם היחיד שחושב עליהם. יש ספרות בנושא, לא אגיד שהרבה, זה בעיות יחסית חדשות, אבל היא קיימת. אחד מהם זה מה שנקרא Quantum Copy Protection. אני לא רוצה סתם מצב שאפשר לשחשי, אפשר לשכפל, זה קל, אני פשוט ייצור מצב אקראי. אני לא רוצה גם כסף, שזה מצב שאפשר לוודא ואי אפשר לשכפל, אני רוצה משהו יותר רציני. אני רוצה מצב שהוא שימושי למשהו. בעצם, אני רוצה את היכולת לקחת תוכנת מחשב ולקודד אותה לתוך איזשהו מצב קוונטי שבלתי ניתן לשכפול, ושהתוכנה חייבת את המצב הקוונטי הזה בשביל לעבוד. כלומר, ליצור תוכנות שבלתי אפשרי פיזיקלית לזייף. עכשיו, שוב, למי שלשונאי ה-DRM, אני רק אגיד, לא באמת השתמשו בזה בשביל לעשות copy protection לזה, זה באמת פשוט שאלה, על אם אפשר לעשות מידע שהוא
שאנחנו יודעים מספיק כדי שהוא יהיה שימושי, אבל לא יודעים מספיק כדי ליצור עותקים שלו. עוד דוגמה לזה, זה מה שנקרא בעיית הקוונטום ברודקאסט, אנחנו אוהבים לקרוא לה בעיית האירוויזיון, של איך אני יכול ליצור ממיר, שיכול לפענח איזושהי תשדורת קוונטית שמגיעה אליי, אבל שאי אפשר לשכפל את הממיר הזה, אי אפשר ליצור עוד עותקים של הממיר הזה, ורק האנשים שיש להם ממיר לגיטימי, הם יוכלו אחרי זה לראות את שידורי הלוויין שלי. ועוד דוגמה נחמדה זה מה שנקרא decoding chips. איך אני יכול לבנות איזושהי מערכת הצפנה, שיש לה איזשהו צ'יפ קוונטי, שאי אפשר לפענח מסרים מוצפנים, אלא אם אתה מחזיק בצ'יפ הזה, ואי אפשר ליצור עותקים שלו. כלומר, אני יודע שבכל רגע נתון יש בעולם רק בן אדם אחד שמסוגל לפענח את הצפנים שלי. אז אלה כמה דוגמאות מגניבות, ויש עוד הרבה לאיזה דברים מגניבים אפשר אולי לעשות עם עקרון האי שכפול, ויש כל מיני בניות חלקיות ותוצאות מעניינות בתחום. ואני רק אסיים עם איזושהי המלצת קריאה מאתגרת, למי שמתעניין בכל התחום הזה של מידע קוונטי, אינפורמציה קוונטית, קריפטוגרפיה קוונטית, מחשוב קוונטי, זה ספר מדע פופולרי, הוא לא דורש רקע, אבל הוא קשה לקריאה, הוא מאוד מאתגר. מי שרוצה להשקיע את המאמץ וללמוד קצת על, על דרך החשיבה שלנו בתוך העולם הזה של האינפורמציה הקוונטית, לדעתי זאת קריאה מאוד מאוד מענה, ובכלל הבחור הזה, סקוט אהרונסון, הוא מאוד מעניין, ואני ממליץ למי שרוצה ועוד לא מכיר לעקוב אחרי הבלוג שלו ולחפש קצת על מה שהוא עושה, כי זה לדעתי מאוד מאוד נחמד. וזהו. תודה שבאתם. אני עכשיו אשמח לשמוע שאלות שנשארו. טוב, ממש בנושא האחרון, ואם אפשר ממש בקצרה, כי אנחנו בעשר דקות האחרונות. בקשה של גיל, שואל, מה אפשר, אם אפשר להסביר שוב, מה זה שזירות? אוקיי, אני באמת, אני נגעתי בזה בצורה מאוד חפיפניקית. שזירות זה כל מצב שבו כל מצב שיש לך שתי קיוביטים, שבו מדידה של הקיוביט הראשון משפיעה על הסטטיסטיקות של המדידה של הקיוביט השני. אז נגיד, אני אמרתי שהקיוביטים שלי הם במצב וסופר פוזיציה בין 0-0 ל-1-1. מה זה אומר? שאו ששניהם 0 או ששניהם 1, כרגע הם עוד לא החליטו, הם באמצע. ברגע שאני אמדוד רק את אחד מהקיוביטים שלי, הוא יצטרך להחליט אם הוא 0 או 1, אבל אז הוא גם מחליט עבור הקיוביט השני. כלומר, אם אני לוקח את שתי הקיוביטים השזורים האלה ונותן אחד מהם לגיל, ואז אני מודד אצלי ומכריח אותו לבחור שהוא אפס, אז גם הקיוביט אצל גיל, כשהוא ימדוד אותו, גם יצא לו אפס. אם מדדתי אצלי ויצא אחד, אז גם אצל גיל יצא אחד. אז אנחנו לא יודעים שאצל שנינו יצא אפס או ששנינו יצא אחד, אנחנו כן יודעים שאצל שנינו יצא אותו דבר. וזאת השזירות. שאלה של מיקה, באמת משלב יותר מוקדם בהרצאה, באיזה אורך המחוזת צריכה להיות כדי שההסתברות שמישהו יאזין וכלום לא ישתנה, תהיה מספיק נמוכה? זה מאוד יפה. זה חישוב שאשכרה אפשר לעשות. אוקיי, זה סוג של די דיינו כזה. אוקיי, אני מגריל ביט. עכשיו בא מאזין ומאזין לביט הזה. אוקיי, הסיכוי שהמאזין האזין לו בבסיס הלא נכון הוא חצי. אוקיי. הסיכוי שאחרי זה אני האזנתי לו בבסיס הכן נכון הוא עוד חצי, זה כבר רבע. הסיכוי שיצא לי התוצאה הלא נכונה זה שמינית. הסיכוי שזה אחד מהמחצית ביטים שבחרתי לשלוח בשביל שנבדוק אחד את השני, הוא 1 חלקי 16. כלומר, כל ביט, קיוביט שהמאזין שלנו מאזין לו, הסיכוי שאנחנו נתפוס אותו הוא 1 ל-16. כלומר, הסיכוי שאנחנו לא נתפוס אותו הוא 15 ל-16 בחזקת מספר הביטים. עכשיו, אולי 15 ל-16 נשמע הרבה, נשמע מאוד קרוב לוודאי, אבל זה מה שנקרא דעיכה אקספוננציאלית. 15 חלקי 16 בחזקת 1000 נגיד, זה מספר זניח לחלוטין. אם אני אשים שם 1000 ביטים, אז אין שום סיכוי שבעולם שמישהו יאזין ואני לא אשים לב. עוד שאלות? בערך באותו זמן שיר שואלת, האם אתה יכול לחזור איך ההזנה משנה את הרצף? אז שוב, אם אחד מהביטים הוא כחול ואני מודד אותו בבסיס האדום, אז שיניתי אותו, בגלל ש
או שהוא יקרוס לאחד מהווקטורים, אחד מהמצבים האדומים, או שהוא יקרוס למצב האדום השני, אבל מה שבטוח, הוא לא יישאר מצב כחול, כי אחרי שאני מודד קיוביט בבסיס האדום, אז הוא עובר, הופך להיות קיוביט אדום. זאת הקריסה שדיברתי עליה. גם כן שאלה של מיקה, איך בוחרים את החצי, בערך מאותו זמן? באקראי, זה חשוב מאוד שזה יהיה באקראי. אני לא יודע מה אמורים לעשות בסיטואציה הזאת, אבל מישהו הרגע צלצל לי בדלת. יש עוד שאלות? יש שאלה ממש מתחילת ההרצאה, יכול להיות שענית עליה, אבל האם ברגע שכל אות תמיד תהיה מיוצגת באותו האופן, זה לא, זה כבר לא ממש מובטח, לא? אז זה העניין, שזה לא מובטח בכלל. הנקודה היא ש... הנקודה היא שכשאני לוקח את זה ועושה לזה קצור עם איזושהי מחוזת אקראית של ביטים, אז זה נראה אקראי לחלוטין, זה לא נראה כמו מחוזת שלוטיות כזה. אוקיי, אני חושב שדי זהו מבחינת שאלות. אוקיי, אז שוב, תודה רבה רבה שבאתם והזנתם לי. יש משובים למטה, גם הנהלת אייקון ישמחו לדעת איך הם יוכלו להשתפר, גם אני ממש אשמח לדעת מה חשבתם על ההרצאה הזאת, ותודה רבה שבאתם לשמוע אותי.